כאן אנטר פנדה, והיום אנחנו עושים קסטל קראשרס פרק 2. וואו. אז כן, אני לא זוכר שאנחנו יצרנו בסרטון הקודם, אבל זה לא שמר, אז אני סיימתי את הזה עד שאני הגעתי לפה, שזה הסוף. ולפי מה שאני יכול לראות, איפשהו, כאילו מעל איפה שאני הורס, אז זה אומר שזה בוס שם. לא, ככל הנראה זה לא. טוב, אז בשלב הזה אנחנו עצרנו, ועשיתי שם לסדרה הזאת, המסע לסיום המשחק. אז כן, אני בדקתי גם אם אני מקבל בסוף המשחק עם השחקן הזה מישהו, ולא, אז פשוט רציתי שזה יהיה סדרה שבה אפשר לסיים את המשחק וכל זה. אז ככל נראה פה יש את הבוס. זה הבוס? וואו, זה הבוס. סתם, שכחתי כבר מהבוס. ייי. בסוף אני מקבל 100 שקל. אני צופה באיסטר אקס, כן. תפוח. עוד תפוח. זה קשה. אני עומד להרוג אותך. אז כן, סליחה שאני עושה סרטונים קצרים, פשוט אני לא רוצה שיקח להם מלא זמן. ודרך אגב אני מצלם עם בנדיקם, אבל פשוט פרצתי אותה, בגלל זה אתם לא רואים למעלה שכתוב בנדיקם. הרגתי. דבר ראשון, אוכל. וואו. כן, אני לא משחק באינסיין מוד, כי פשוט אני לא רוצה שיהיה לי קשה מדי וזה. לאור זה שאיתו אני עוד לא סיימתי את המשחק, אז אני עוד לא יכול לשחק באינסיין מוד. אחלה מוזיקה. וואו, 8. איך? יאללה, קיבלתי עוד כוח והוא E+D. לא יודע מה זה. אוי, זה כמו... אני אוהב את הכוח הזה. אוי, זה שלב קשה מאוד. נראה לי שאחר. הוא מריח שם משהו. גד. לא, אבל אני ערכתי שם משהו. תשחרר אותי. אני מצווה לך לשחרר אותי. אני מצווה לך לשחרר אותי.
מתתי. בסוש. טוב, בואו ננסה עוד פעם. אני לא יודע עוד מה יש שם, כי כשאני עוד הייתי בשלב הזה לא היה לי שבל. את השבל אתה משיג במדבר. לא, אבל אני לא רוצה ללכת לשם. כן, אני צריך באנר, אז בבקשה. יכול להיות שחבר שלי ייצור לי, אני לא עומד לומר שמות, כי אני פשוט לא רוצה לומר את השם שלו. וזה. קיצור, אני חושב שהבנתם. סוף כל סוף הרגתי אותו. שיט. פולקה. וואו. אז כן, כפי שהחיה שלי לקקה על זה כל היום, אני לבדוק מה יש כאן. כולה יהלום. תעשו לי טובה. טוב. כן. וואו, אני פשוט תקעתי אותה. אז כן, אני צריך גם בתור הזיו, על זה שאני נלחם איתו עכשיו, כי משעמם לי וזה. אני אעשה אולי סדרה גם איתו. לא יודע, אולי. אני אחשוב על זה. אני בדקתי עם כל שחקן את מי אתה מקבל והכל. אני לא רוצה חיה כזאת, אני רוצה את זאת. חרב חדשה. מה זה היה? כאילו, אני לא קיבלתי מזה כלום. חזוי. נראה לי. וקודם אני אכלתי פרי וזה הוריד לי חיים. לא יודע מה קרה, טוב, אני רוצה עכשיו את זאת. שיח מעלך, זה בטוח אחד מהם. יפ, צדקתי. ואני יודע שהיה פייסקאם, פשוט לא בא לי לעשות אותו. כאילו, לא יודע למה, לא בא לי. אם היה לי את הבומרנג, אני הייתי יכול לעלות 4 לבלס בתוך כמה דקות. אני לא אומר איך, רק אם היה לי את הבומרנג, אני הייתי מראה איך. איזה מעצבן, הוא גנב לי את זה. עוד נשק. למה אבל אני לא מקבל את הנשקים האלה? כאילו זה מכריח אותי להיות עם הנשק הזה. ככל הנראה אני באמת חייב. בסוש.
כן, אל תחשבו שאני כזה נוב וזה. אני יכול להחליף נשקים. ואני גם טוב מאוד במשחק הזה. אם אתם רוצים, תנו לי ציון. יש לי רעיון. אחרי כל סרטון תנו לי ציון מ-1 עד 10. ואם זה יהיה מ-0 עד 10, אם זה יהיה 0 תגידו לי מה לתקן, ואם זה יהיה 10 אז זאת אומרת שהסרטון דווקא יצא מוצלח מאוד. כאילו מ-6 זה אומר שהסרטון יצא מוצלח, מ-5 זה לא, 5 זה ככה, מ-6 זה אומר שהסרטון יצא מוצלח, ומ-4 זה אומר שהסרטון לא יצא הכי טוב. וואו, יש כאן עוד איזה, אמרתי יש כאן עוד בוס. וואו, אייל שמחרבן. קלטו, החיה הזאת רק עושה אותה יותר מהירה במים, אז אני לא צריך את זה. לא, אני לא רוצה אותך. לא, מתתי. אוי, זה כואב. מה שתגידו. טוב, רק שנייה אחת, אני רוצה לבדוק כמה זמן אנחנו מסיימים ואני אחזור. אוקיי חברים, אז חזרנו וכאן אנחנו נסיים את הסרטון להיום. תעשו לנו סאב, תעשו לנו לייק, תעשו לנו קומנט אם יש בעיה, אז תעשו ציון מ-0 עד 10 ויאללה ביי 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 ביי.